ידעתם שיש דבר כזה רגשות שליליים טובים, לעומת רגשות שליליים רעים? הנה משהו שלקוח מהטיפול ההתנהגותי הרציונלי האמוטיבי, כן, קצת ארוך. חלוקה בעצם של רגשות שליליים טובים ורגשות שליליים רעים. לדוגמה, חרדה מול דאגה. עכשיו תגידו, איך דאגה יכול להיות משהו טוב או חיובי? אז תחשבו על זה רגע. בוא נגיד ואני ממש דואג למשפחה שלי, או לאדם קרוב אליי, או לבן זוג שלי, או לילד שלי. הדאגה הזאת בעצם מעידה על זה שהדבר הזה חשוב לי, האדם הזה חשוב לי, הבריאות שלו חשובה לי. עכשיו בוא ניקח לדוגמה חרדה, שזה בעצם הדאגה בהגזמה. חרדה, אם מי שלא יודע, מתאפיינת במחשבות די רעות על העתיד, מה הדבר הכי גרוע שיקרה. המיינד שלנו מביא לנו מלא תרחישים, אבל חרדה גם מורגשת הרבה יותר מסתם דאגה. זה ממש תסמינים פיזיים של לפעמים צורך לקום ולברוח, איזשהו מתח בידיים וברגליים, פה יבש, דפיקות לב מוגברות, הראש לא מפסיק לעבוד, קצת שונה מדאגה. חרדה היא רגש שלילי, לא חיובי, מהסיבה שהיא לא מעוגנת במציאות, היא לא רציונלית, והיא לרוב מתבססת על כל מיני פרשנויות שיש לנו על מה שקורה. דאגה לעומת זו מדברת על משהו מאוד טבעי, שדווקא מסמן שזה דבר נורא חשוב לי וכדאי לי לשים עליו תשומת לב. בואו ניקח עוד דוגמה. עצב לעומת דיכאון. עצב, שוב, מדבר על אובדן, על משהו שחשוב לי, משהו שכדאי שאני אשים לב. עצב קצת מעט את הקצב שלי, קצת גורם לי אולי לשקוע טיפה ולהרהר בדברים ולקחת את זה לאט יותר. דיכאון לעומת זו מדבר על זה שאין שום תקווה, הכל אבוד, שום דבר לא יעזור. שוב, זה הגרסה המוגזמת של העצב. אפילו קנאה רומנטית יכולה להיות בריאה או מזיקה. קנאה רומנטית בריאה, לדבר עם הפרטנר, לוודא האם החששות שלי מוצדקות או לא. קנאה לא בריאה, זה לחקור אותו, לחשוד בו, לעקוב אחריו, להטיח בו האשמות. אז בעצם הרגשות שלנו הם לא באמת חיוביים או שליליים, אלא אם כן הם מתחברים לאיזושהי תפיסה מוגזמת של המציאות, ואז הרגש הזה, אותו רגש יכול להפוך מדאגה לחרדה, מכעס בריא לכעס לא בריא, מעצב לדיכאון. אז איך בודקים אם הרגש שלי מוביל אותי למקום שלילי או חיובי, או מחובר לתפיסות מעוותות או מוגזמות של המציאות? הכי קל זה להסתכל על הפעולות שלי, הפעולות שנובעות מאותו רגש. אז אם לדוגמה אני מרגיש את הקנאה הזאת, ואני לא יודע אם זו קנאה בריאה או קנאה לא בריאה, הפעולות שלי הרבה פעמים יראו לי האם הרגשות שלי מחוברות לתפיסה מוגזמת של המציאות, או לתפיסה מאוזנת יותר.